לפני שנה טלי הודיעה לי, הילה סמלסון פה, שיש בתאריך הזה תהיה הופעה. אז לפני שנה באמת התחילו לעבוד על ההופעה ועבדו מאוד מאוד קשה. אל תעשה את זה ככה, כי אז יש ציפיות. יש ציפיות. ויצא, שנייה. עשינו משהו ככה, לפני 5 דקות. ויצא ככה. אז אני רוצה, לפני שאני אזמין את טלי, אני רוצה להציג את הלהקה. דבר ראשון יש את רומן, שהוא בעל הבית פה של הוא בעל הבית פה של המעדניה, והוא אחראי על הסאונד. זה תומר, שהוא על הקלידים. יש את עדיאל, שהוא מנגן על גיטרה, על אור של עז ועל אור של דג אבו נפחה. איפה דג אבו נפחה? אחרי זה, תראו אחרי זה. ואני רוצה... שטפח מציג את הנגנים. כן, את העז דרך אגב אכלנו ועכשיו הוא מנגן עליה. אז אני רוצה להזמין לבמה את האחת והיחידה הזאת שבלעדיה העולם לא היה מסתובב. מה? בלעדיה? מה? העולם היה מסתובב בלעדיה. הפוך, נכון, בלעדיה. טלי, בבקשה.
אז תודה שאתם פה. אז השיר הבא הוא על אומנות. כלומר, לא בדיוק על אומנות, הוא על האושר. ולא ממש על האושר, הוא על האופן שבו אושר מפריע לי להיות יצירתית. כי זה הסיפור חיים שלי, הוא מאושר מדי. אני תמיד רציתי להיות אומנית. כשהייתי קטנה רציתי להיות זמרת אופרה, שרתי במקלחת. ורציתי להיות סופרת, אבא שלי עדיין מאמין שיום אחד אני אהיה סופרת. ואולי ציירת, אבל החיים שלי הם לא אפשרו לי את מרחב האיסורים הנחוץ. יש לי הורים נפלאים, הם לא כאן, אני יכולה לספר לכם. הם דאגו לי, בפניהם אני רק משמיצה. אבא שלי היה בא לקחת אותי, אם הייתי בצאלים, הוא היה בא לקחת אותי שאני חס וחלילה לא לתפוס טרמפים. אמא שלי הייתה שובחת אותו. אני הייתי תלמידה טובה מאוד, אבל זה לא מספיק בתור איסור. הלכתי להיות מורה, והגשמתי בשנות ה-90 ערכים שכבר לא היו על שולחן ההגשמה התנועתית. כל הזמן חיפשתי את מנת האיסורים שלי. את המקומות שבהם העולם נפרם בתפרים שלו, כי אלה החומרים שבהם בונים אומנות ראויה ואמיתית, ובלעדיהם אין יצירה. אז כשהעולם לא נענה לחיפושים שלי, אני דחקתי בו ודחקתי קצת סבל. למזלי, מול כל אלה יש את אורי, והוא לא נותן לעולם שלי להתפרק. זה מאוד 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 מאכזב. אם הוא רק היה מאפשר לי, אני הייתי בונה לעצמי חיים קשים. הוא צריך היה לדעת טוב יותר. Happiness hit her like a train on a track, coming towards her, stuck still, no turning back. She hid around corners and she hid under beds. She killed it with kisses, and from it she fled. With every bubble she sank with a drink and washed it away down the kitchen sink. The dog days are over, the dog days are done. The horses are coming, so you better run. Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sisters and brothers. Leave all your love and your longing behind. You can't carry it with you if you want to survive. The dog days are over, the dog days are done. Can't you hear the horses? 'Cause here they come. And I never wanted anything from you except everything you had, and what was left after that too. Oh! Happiness hit her like a bullet in the back, struck from a great height by someone who should have known better than that. The dog days are over, the dog days are done. Can you hear the horses? 'Cause here they come. Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sisters and brothers.
וואו. טוב, יש לי כמה מילים להגיד. יש לי הרבה מילים להגיד. בראבו, בראבו. טוב. אבל זה לא אופרה. זהו, בואו. רגע, איה. טוב, אני לא אוהבת מקצוענות. כן. מקצוענות היא שק שמתיישב לי על הכתף ולא נותן לי לעשות שום דבר. אז אני לא אוהבת מקצוענות כי אם אני צריכה להיות מקצועית אז אני לא יכולה להיות חובבת. ולהיות חובבת זה אומר שאני נהנית, זה אומר שאני חובבת ואני אוהבת ליהנות. אז אני לא אוהבת מקצוענות כי אני אוהבת ליהנות. אז עכשיו השלב בחיים, המלט הזה הוא לא עגול, אין פה שביונים, אין תורת הסופיות. אז זה השלב בחיים שבו אני מבינה שאפשר להגיד את המילה חובבנות עם הרבה חיבה מותר. חובבני זה לא כינוי גנאי למישהו לא טוב מספיק, או למשהו שהוא לא טוב מספיק כדי להתקיים. אני חובבת שירה, זה אומר שאני זמרת חובבת. וגם חובבנית, כן, כן. ומתוקף ההנאה שלי, מותר לי לשיר. לשיר לעצמי ולשיר לכם, ולשיר ללא תוחלת מקצוענית או קרייריסטית. ואז היום לא תהיה כאן מקצוענות, והיום אני רוצה ליהנות, ואני אשמח ליהנות ביחד איתכם. אני אשיר עם דפים, ואני אדבר עם דפים, כי אני לא רוצה להילחץ מהתוצרים. אני כאן כדי ליהנות, ואני מקווה שגם אתם. השיר הבא, אני לא זוכרת איך השיר הבא נכנס לחיים שלי, אולי דרך הרומנטיקה שהיא העיקר. מה שבטוח, מאז שהוא נכנס, יש לו מקום חמים בלב שלי. טוב, אם אין לי את מאיה להתחבא מלפניה, אז אני אתחבא מאחורי הצדד. נעשה את זה שוב פעם. על העיר עפות יונים, על העיר על יער פרק, על כיכר התליינים, על ריסי נשים בערב, עם הרוח הנודדת לא ניסה הרחק מכאן, השקיעה נסעה בדרך את סלי הדובדבן,
חימות שעת נמכרת, של פגישות ופתאומים. על העיר יונים אפור, כל ימיי שתים ביחד, אור ערים ומרצפות, זרוע מניפה מטפחת, ומפולת למיתכת, אדוני האדונים, גוף נופל על אדמותיך, על העיר עפות יונים. עדילה תעשה משהו. טוב, יש פה סיפור רגיש במיוחד. אז פעם נמשכתי לרומנטיקה. זה היה שיר מהעיקר הרומנטיקה. של יוני לכת. אז פעם נמשכתי לרומנטיקה. אני חשבתי שבדיוק, אני יודעת בדיוק איך אני צריכה לתפוס את הגבר שלי. בעזרת מידה מסוימת של נזקקות. תחושה שקטה של תמיכה בו, קטנה אבל שם. מהזיכרונות שמזעזעים אותי היום, זה זיכרון של הפעם ההיא, שבה חיכיתי לאיזה בחור בבית שלו שהוא יגיע, עם השיר הבא מתנגן על הפטיפון, זוועה. לקח לי זמן להבין שהרושם שנשאר אצלי מהספרים ומהסרטים, שמילאו את הדמיון שלי, עד שלא היה שם מקום לדברים אחרים, הוא לא ממש קשור לאמת. ובטוח שהוא לא קשור למי שאני. אני לא קטנה, ואין לי שום סיבה להצטמצם. זה לא קשור לאהבה. כשאתה חיוור מצער, מתחפר בשתיקתך, תן לי לדבר לך וללכת בין צלליך, להיות איתך. לא אשאל אותך מדוע, לא אחריד את בדידותך, זהירה כמו מהססת באותות חיבה וחסד, אדבר איתך. יש בי כוח, יש בי כוח, אל תחוס עליי, אל תפריע לקוצים שלך לשרוט את רגליי. כשאתה עייף עד מוות, לא נרדם בחשיכה, בשעה שסיוטיך מרדפים חלומותיך, אשאר איתך. על ידך אני נודדת, בין שנתך לקיצתך, המילים שלי שבירות הן, וחפות ידיי קטנות הן, אך הן לצדך. כשאראה אור, כשתאמר לי חרש חרישי, כי מתיך מתכווצים, גם אני ארכין את
משהו אחר. משהו אחר. כשאתה חיוור מצער, מתחבר בשתיקתך, תן לי לדבר אליך, וללכת בצלך, להיות איתך. על ידך אני נודדת, בישנתך לקיצתך, המילים שלי שירות הן, וחפות ידיי קטנות הן, לצדך. כשתאמר לי חרישי, כי ביתך מתקבצים, גם אני ארכין את ראשי. לא אשאל אותך מדוע, לא אחריד את בדידותך, זהירה כמו מהססת, באותות חיבה וחסד. אדבר איתך, כן, כן, אני אדבר איתך, כן, אני אדבר איתך. אני לא ידעתי לשבת בשביל. נראה לי קצת לשבת. טוב. השיר הבא הוא עליכם. אז אחד הדברים שעזרו לי לצאת מהלופ הזה של עצמי, הייתה המציאות הווירטואלית. בהתחלה, כמו כולם, אני הייתי בודדה גם שם. חיפשתי קרבה מזויפת, IRC, MIRC, ICQ, אבל לאט לאט מצאתי אנשים שחשבו כמוני ודיברו על הדברים בצורה מעניינת שהתגררו אותי, את המציאות שלי. אז בניגוד למה שהם מספרים לכם על דור ה-Y או דור לא משנה איזה עוד, האינטרנט דווקא לימד אותי לתקשר ולהתייחס. אז אני רוצה להקדיש את השיר הבא למעגלי התמיכה הווירטואליים שלי, שכבר הוכיחו את עצמם באופן מוחשי ביותר. פה יש לי פעמה עליך, נכון? אז אני מצחק. אם מסתיים, טוב. אנשי הגשם מתכווצים במיליהם, הם כבר למדו איך להצמיע את עצמם. טיפות גדולות זולגות מכחול ילדיהם, טיפות גדולות זולגות על עלבונם. את מרוחקת ואינך רואה אותם, הם מקבצים את חיוכייך בגנבה, כי מבטך עוד לא פגש במבטם, עוד לא אמרת להם מילה טובה. אם אהובייך יפתיעוך, אם תחניק אותך פליטה, אם לשלום כבר איש אותך לא יברך. אנשי הגשם יחתירוך למלכתם היחידה, ויחלקו איתך את לחם צערך. עודך חוגגת ואינך זקוקה להם, אנשי הגשם מביטים בך בחמלה. לו רק יכלו היו נותנים את חייהם לשמור אותך מעוני או מחלה. אנשי הגשם ממתינים לך בפינה, נאמנים כצל סבלניים כזמן, וכל יום שעובר כל חודש כל שנה נושאים אותך לעבר ניסיונם. כשאוהבייך ישכחו וכל כלבייך ינבחו, עד שהגשם יאספוך אל מיטתם, והם ירימו את ראשך ויאמצו את ייאושך, לחממך בפירורי אהבתם, לחממך בפירורי אהבתם, לחממך בפירורי אהבתם. תודה רבה. תודה.
אז אנשי הגשם ממתינים לי, נשות הגשם ממתינות לי בפינה, מי אני עוברת? נשים. אבל זה לא הניסוי הקהילתי היחיד שלי. אחת מההתנסויות שלי הייתה תנועה, ואז גרעין הנחל שלנו, קראו לו פיטנגו. אחרי כמה שנים ביחד הוא הלך והתדלדל, והלך והתדלדל, והלך והתדלדל, ובסוף נשארנו טנגו. 2. אבל אני לא הייתי מוכנה לזוגיות. שלום. בדיוק בזמן. אז אני לא הייתי מוכנה לזוגיות, אני נגררתי לזוגיות בועטת וזועקת. לתוך השריד האנכרוניסטי הזה, למוסד הפטריארכלי, רק כדי לגלות שזה אולי הדבר הרדיקלי ביותר שעשיתי בחיים שלי, הזוגיות הזאת. אז אורי, אתה יכול לבוא. את יכולה לתת לאורי לבוא. כן. זה ממש הולם שכתוב לך שם טלי על החזה. שריד אנכרוניסטי למוסד פטריארכלי. אני רגיל לדבר. תגיד משהו על התזונה של ציידים ילדים. דווקא אתמול שמעתי תיאוריה על החשיבות של אנשים, אבל לא מדבר על זה. של אנשים. שב פה. זה לא תיאוריה. איזה חשוב.
מפריע לך. אתה יושב. אתה הסטטיסט שלי. ואז, רגע, את זה קרה. ואז מרוב שאני אהבתי אותו, אני הסכמתי לעשות לו ילדים. זה היה למרות שהוא אמר לי שלא חשוב לו שום דבר, הוא רק רוצה זוגיות. הוא לא רוצה, לא אכפת, הוא רצה 12 ילדים מגיל 10, או 14 ילדים מגיל 7, אני לא זוכרת. אבל הוא רצה ילדים, והוא אמר שלא אכפת לו מזה, העיקר שהוא יהיה איתי, והוא חיכה המון זמן. רגע, לא, זה לא השיר הזה, נכון? הוא חי תומר, אתה אדיר, איך אתה יודע? אני אף פעם לא. יש לי זוגיות יותר טובה עם תומר. סווינג קוראים לזה, לא חשוב. אז האדם היחיד שחשב, אני עדיין מנסה לשכנע אותו, האדם היחיד שחשב שהזוגיות שלנו לא תשרוד הרבה זמן זאת אני, ואני עברתי את אורי מרורים רבים בדרך. זה לא בלשון דבר, אני עדיין מעבירה אותו מרורים רבים. כמו עכשיו, כשניסיתי להציע לו סווינג. אז כשהתלבטתי במהלך החזרות, בכל פעם לגבי השיר הבא, כי בכל זאת אף אחד מעולם לא אמר לנו שאנחנו לא נשרוד ביחד, חוץ ממני. אז תומר אמר שממילא לא אומרים דבר כזה אף פעם לאף אחד בפנים. אז עכשיו אני רוצה לדעת. אנחנו 13 שנים ביחד ואתם יכולים להגיד לי. אני רוצה לדעת show of hands, כן? show of hands. האם יש כאן מישהי שחשבה שלא נשרוד ביחד? אתה רואה? אתה רואה? זה רק אני. אתה רואה? או ש... טוב. אז רק אני. כן. אתה צריך לעשות את השני. כן. תן לך. רגע, עוד פעם. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way, but you knew we'd get there someday. I said, I bet we'll never make it, but just look at us holding on. Still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad you didn't listen. But look at what we would be missing. I said, I bet we'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still the one, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still the one, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby. יש לך? יש לך. מה אתה אומר? בכלל יש פה במה. איזה חוצפה, הם אומרים כל הזמן על במות. טוב.
אני פועלת במקום. לא היה לנו תקציב. טוב. עכשיו, כמו שתומר התחיל מקודם, זה השיר, אז הגיעו הילדים. כמו שאני כבר אמרתי, זה... כן, לא חשוב, יש פה ילדים. אז בלילות נטולי שינה, עם ילדה בחייה בידיים, על כדור, מול המחשב, קוראת משהו בגופן. היה לי ברור שאני לא ראויה לתפקיד האמא, והיה לי ברור שלא בחרתי נכון. אז כנחמה, לא בטוח שהשיר הבא הוא נכון, אוקיי? לא בטוח שהוא נכון, אבל זה מה שניחם אותי בלילות ההם המאוד מאוד מאוד קשים של הורות בלתי ראויה. מהסרט, אחד הסרטים האהובים עליי ביותר, פרסיליה מלכת המדבר. אם אפשר לו להכיל את ההורות שלי מההתחלה. אני בטוחה שאני הייתי עושה את זה גם יותר. ניסיתי כבר פעמיים, אבל אני בטוחה ש... כן. תעשה לי. תודה. זאת הייתה טעות שלך? אוקיי. אז תן לי את ה... תודה רבה. אם זה לא יעבוד, אז נחליט לפתח. היי, ליידי. אבל זה אני עכשיו זה הייתה טעות שלי. תעשה לי איזשהו... תודה. Next to me. Hey lady, עכשיו זה אומר. You lady, cursing at your life. You're a discontented mother and a regimented wife. I've no doubt you've dreamed about the things you'll never do, but I wish someone had a talk to me like I wanna talk to you. Oh, I've been to Georgia and California and anywhere I could run. I touched the hand of a preacher man as we made love in the sun. Oh, I ran out on places and friendly faces because I had to be free. Hey lady, I've been to paradise, but I've never been to me. Please lady, don't just walk away, 'cause I have this need to tell you why I'm all alone today. I can see so much of me still living in your eyes. Won't you share a part of a weary heart that has lived a million lies? Oh, I've been to Nice and the Isle of Greece, and I sip champagne on a yacht. I moved like Harlow in Monte Carlo, and short of what I've got, I've been undressed by kings, and I've seen some things that a woman ain't supposed to see. Hey lady, I've been to paradise, but I've never been to me. אז אני רוצה להגיד שההבדל בין החלטה טובה להחלטה שגויה זה ההחלטה שלנו, זה מה שאנחנו מחליטות לעשות להם.
life exploring the subtle whoring that costs too much to be free. Hey lady, I've been to paradise, but I've never been to me. טוב. לגריסה. אז השיר הבא מספר קצת מההורות שלנו, לא את כולה, אבל הוא מחבר אותנו לילדים שהיינו ולהורים שהיינו רוצים להיות. איך אנחנו אף פעם לא אומרים שאנחנו רוצים להיות? לא. בראשון לספטמבר 1960 הולך לבית ספר ילד, חולצה בצבע תכלת, משאיר מאחור את כל החיים היפים. בראשון לספטמבר 1960 פתאום המורה שואלת מה יש על הלוח ילד, והוא לא קורא, לא זוכר, לא מבין. אצלו 2 ועוד 2 הן 3 פרפרים צבעוניים בראש. החולצה לוחצת לו על הצוואר, אל תגיד אין דבר, יש דבר. הראשון לספטמבר הוא כבר 7:20 והוא מתחפר בקרים שלו, מציץ בגנבה בהורים שלו, רואה בפניהם ענני דאגה. הראשון לספטמבר יום שונה מאחרים, כולם כבר בתוך הכיתה שלו, רק הוא עוד עמוק במיטה שלו, ולא ער, לא שקט, לא חולם, לא נרגע. יש שיר אחד עצוב שאני זוכרת מזמן, עוד מלפני החופש, עוד מסוף הגן. 5 שנים חלפו על מיכאל או על דן, אולי תגידו מה כל כך שמח כאן. בראשון לספטמבר אי שם בשנות ה-80 שוב הולך לבית ספר ילד, חולצה בצבע תכלת, נראה כמו כולם אבל אחר. ומחוץ לגדר מראש ערימת השנים, ממש מאותו השער מביט בו האיש מפעם, כאילו אומר זה עובר, זה עובר. אצלו 2 ועוד 2 הן 3 פרפרים צבעוניים בראש. החולצה לוחצת לו על הצוואר, אל תגיד אין דבר, יש דבר. יש שיר אחד עצוב שאני זוכרת מזמן, עוד מלפני החופש, עוד מסוף הגן. 5 שנים חלפו על מיכאל או על דן, אולי תגידו מה כל כך שמח כאן. אתם שרים אותו בהתכוונות
אני פתחתי את הדף מלכוד המתנות הגדול, שמדבר על הבעיה שכל הדברים האלה יוצרים, זה מאוד בעייתי. בעיניי יום ההולדת הם תמיד מתכון לאכזבה. יותר מדי ציפיות מועמסות על יום אחד, זה כמו להעמיס יותר מדי ציפיות על איש אחד. עדיף לפזר אותם על שלל רגעים, לנוח וליהנות מהחיים, בחיי שגרה. אבל בכל זאת עשיתי את זה, אז אני נורא שמחה שהגענו עד לכאן. ואני נורא רוצה מקרב לב להודות לכולכם שבאתם לתמוך בהתרחשות הזאת שמבחינתי היא מטורפת, ולכל אחד מכן ואחד. על חלקכם בהתגשמות, זה נורא חשוב לי שבאתם. וכמה מילים ספציפיות לאורי יקירי על התמיכה, על העידוד, על האוכל, על האהבה ועל האהבה שבאוכל. לתומר גלעד, על הליווי ועל החיבוקים, על כברת הדרך, ועל מאיה, ולמאיה על תומר, וגם על התנועה, ולעדיאל, על האמונה ועל האמון ועל המקצוענות ועל הליווי ועל התמיכה ועל הסיפות. ולהילה, שבזכותה הכל יתגשם. בלי הפידבקים החיוביים שלנו. ולענת ולנעמה ולבן ולתומר על העזרה היום וגם בימים אחרים, וגם על העזרה שעוד תיתנו לי, נכון? ולאיה ולנורה שנס ואוהבות אותי לא משנה מה. זהו, ועכשיו אנחנו נסיים בנימה קצת יותר אופטימית, כי נראה לי שקצת מקטע לא נגמור ככה. רגע, כאן אמרנו כיסא. מכל הדפים שלי לא הדפסתי את הדפים שלי בתור פועלת במה. כל פעם מציעה את זה מחדש. אפשר להשתמש לך בטוב? לא בתור זה, בתור המותבים. דלי, השיר הקודם היה נורא עצוב. נכון. השיר הזה הוא שמח, לא עניין. עניין לא מאמין בשיר הזה. אבל הוא נגיד אותו כבר חצי שנה. הוא לימד את הבת שלו לשנוא אותו. He made me pretty, he made me smart, and I'm gonna break a million hearts. I'm hell on heels, baby, I'm coming for you. Woo! This
devil a deal. He made me pretty, he made me smart, and I'm gonna break a million hearts on hell on heel. Sugar daddy, I'm coming for you. הם רוצים אותך. טוב, אז אחרי יריב נביא לך. מה? נערה. איפה אני עובדת? יש כאלה שעושים ויש כאלה שרק מדברים, אבל טלי היא גם וגם. כשהיא מחליטה היא פשוט עושה, וכשהיא מתבטאת היא יודעת להעביר מסר או כוונה או סיפור בלי לחכות לאחרים. כחלוצה לפני המחנה היא באה, רואה וברור שמנצחת. אז קראו לי למלכה, הכנו לך כתר עלי דפנה. אורסולה לגווין אמרה שמקצוענים עושים בשביל כסף מה שחובבנים עושים בשביל אהבה. אז אנחנו מאחלות לך עוד הרבה מעשי אהבה, בשירה, בעבודה ובחיים. כשהגשם כבר לא ממתינים בפינה. תודה. כן, כן, רק עוד אחד. נעשה הבאה. טוב, ההדרן הוא לא מתוכנן. יש לנו קליפ אבל זה היה יוטיוב של ההדרן. מה היוטיוב של ההדרן? יש לנו קליפ, כן. אז הוא לא מתוכנן. הוא לא מתוכנן, הוא לא מתוכנן. אז אני לא יודעת אם אני סתם, אבל ההדרן זה מה שאני חושבת על החיים שלכם, סתם. לא שלכם. Present company not included. מי שלא בחיים. ואיפה להתחיל? כן, אבל באיפה לא להתחיל? סתם, אני תמיד מתחילה להתחיל. אבל אני לא מתחילה. אוקיי. Little boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little boxes on the hillside, little boxes all the same. There's a blue one and a pink one and a green one and a yellow one, and they're all made out of ticky-tacky and they all look just the same. And the people in the boxes all went to the university, and well, they were all put into boxes and they came out all the same. And there's doctors and there's lawyers and business executives, and they're all made out of ticky-tacky and they all look just the same. And they all play on the golf course and drink their martinis dry, and they all have pretty children, and the children go to school, and the children go to summer camp, and then to the university where they're all put into boxes and they come out all the same. And the boys go into business and marry and raise a family in boxes made of ticky-tacky, and they all look just the same. There's a green one and a pink one and a blue one and a yellow one, and they're all made out of ticky-tacky and they all look just the same. תודה רבה.
טבעוניות, נאות, בלי בשר, טבעוניות, בלי גלוטן, סוכר, מה עם סוכר? בלי סוכר, בלי סוכר, מה עם עוגה?